זו יצירה של אדוארד מיסת נייר עובי. תסתכלי, למרות שהגעת למוזיאון הבובות, אין כאן אפילו בובה אחת. הכל פיסול ברמה מקצועית מאוד גבוהה. תסתכלי על האנטומיה, על כל וריד, על כל עורק, על השרירים, עצמות, גידים. תראי את הצוואר הארוך שלו, הפנים המאופרות באור ירח, וקרלין יושב על קורסה ויקטוריאנית מקורית מלונדון. הצלם של אדוארד עשוי כשאת קונה זוג נעליים חדשות, בקופסה יש נייר משי, דק דק דק. את מאמינה מהנייר משי הדין הזה, כל הפסל הזה, הוא לא צבוע, הוא רק מלוטש. אדי עשה לו צלמניה כמו בת 100 שנה, אבל איזה נעליים יש לו? אני שוב. קרוקס. תראי את הדגנה, תראי את המשקפיים הננו-מודרניות. אדוארד הוא פסל מתכת, בעיקרון הוא עשה שור מפסולת של מתכת, רדיאטורים ישנים, בוכנות, לגרים, מעגלה של טרקטור, ברקסים של אופניים ואבגרירה, והוא ניגש לתערוכת רדבול הבינלאומית לאומנות ושחה במקום ראשון. תראי. וואו. פה היו לו 2 כנפיים מפחיות של רדבול, כי רדבול עושה לך כנפיים. הורדנו לו את זה כי זה לא עבד. הוא לא אהב. דון קישוט של אדוארד, אביר היגון שיצא להילחם נגד תחנות הרוח, היה טיפוס מאוד גבוה ורזה רזה. תראו, במקום צלעות, אדוארד שם לו מסלגות מכופפים. אתם רואים שהחרב של דון קישוט היא מצקת של מרק. תראה את זה אותי? גם הסוס של דון קישוט במצב משומש מאוד לא טוב. את לא היית קונה סוס כזה, אפילו יד הראשונה מרופא, נכון? רואים שהוא יוריד את הרגל וכל הסוס האומלל הזה קורס ונופל. סוף הדרך מברונזה. מריונטה אנושית של אדי. עשויה מסת נייר עץ מתכת. המריונטה הזו זזה בכל תנועה ששמים אותה. היא בעצם יכולה לזוז, לרקוד, לשבת, לעשות כל תנועה שיסדרו אותה. אבל את רואה שיש לה חוטים ארוכים מאוד כדי שמישהו יפעיל את המריונטה הזו. צריך להיות מישהו הרבה יותר גבוה מאיתנו, חזק, עליון. השכבי של אדוארד מברונזה. כל הצילומים שאתה רואה במוזיאון הם צילומים מנשף המסכות בוונציה. עוד טכניקה במוזיאון זה פיסול בפורצלן מיוליקה של אדוארד. בטכניקה הזו האומן עושה את הראשים, ידיים ורגליים מחמר. אתם רואים שם? זה. לפסל מהחמר עושים תבנית מגבס, בתבנית יוצקים את הפורצלן שהוא נוזלי, מייבשים, משייפים, צובעים 3 פעמים, שורפים 3 פעמים. ואם יצא לכם דבר כזה, זה נס. כי אם במהלך השריפה טיפת גלזורה נזלה, כל הבובה הלכה לפח. כי הראש שלו מתאים רק לידיים האלה, לא לזו ולא לזה. המלך, המלכה וליצן החצר.